מה בא לך לדעת? את איתי? כן. מה בא לך לדעת? בהנחה שאולי אני יכול להגיד לך משהו שלא חשבת עליו קודם, בין אם הוא נכון, בין אם הוא לא נכון, בואי, תעלי איזו שאלה וננסה לזרום איתה. כאילו, סתם תעלי איזה דבר להתבוננות, תגיד לי ככה או ככה, ובואי נזרום עם זה. אמרת את זה בחורות שיש להם אמוציות לגבי גבר. אוקיי, בואי נתקדם, ומה, תעלי על זה, תשאלי על זה משהו. לשאול על זה משהו. למה נשים, אוקיי, עם רגישות מאוד מאוד גבוהה, לא יכולות בשלב מסוים, בשלב התחלתי, לשחרר. להגיד, זה לא טוב, אני לא צריכה להיות שם, אני נהנית רק ממקום מאוד מסוים, מאוד ספציפי, מאוד יקשרות, מאוד בבומבסטיות וזה, ועדיין נמצאות שם. זה יכול להיות חצי שנה, זה יכול להיות שנה, זה יכול להיות גם שש שנה. אוקיי, בואי נתחיל מההתחלה, אוקיי. תשובה. יפה, מה התשובה? אני עוד לבנתי את השאלה, בוא נחזור על השאלה. כשהיא אמרה שאלה למה נשים נמצאות במקום, הוא לא כל כך הכי טוב להם, ויש שם הרבה עוצמות של רגש. אוקיי, לא, אבל היא דיברה על משהו ספציפי, אבל היא דיברה על משהו ספציפי. מה העניין? נשים בנויות על רגש. ויש עוד... שנייה, שנייה. מה אכפת לכם, שאלים נשאות? זה נכון. שנייה. חייב עושים לדעת. בוא דרגש, והם נותנות מאוד אהבה ותשוקה וכבוריות. ואז רגש, ואז הן מקשרות בטעות, שאם היא מרגישה ככה ויש לה את כל העוצמות של הרגש ואת כל הסערות רגשות האלה, היא פשוט מאוד מתבלבלת ואומרת שזה אהבה. ואז מאוד קשה לה, לא, ואז מאוד קשה לה להגיד זה לא, אבל אני אוהבת אותו. מה אכפת לך? לא. עכשיו בוא נתקדם, בסדר? באמת מהעוצמות... רגע, מההתחלה, בואי תתארי לי סיטואציה. כאילו בואי נפתח את זה, בואי נפרק את זה יותר, אוקיי? דוגמה, תני דוגמה, לדוגמה. שנייה שהתשובה תהיה בדיוק לדוגמה. שלא יהיה תיאוריה מדי. זה יכול להיות, זה לא דוגמה... דוגמה, מישהי מכירה מישהו, לא, אני רוצה שתציגי בדיוק את הבעיה. חכה, רגע, תמתי, מה אכפת לך? זה מקרה מאוד דומה שהיה פה למזור. אז מה את אומרת? תני דוגמה. זה יכול להיות מקרה שמאוד קצר או מאוד ארוך, לא משנה, של בחורה שהכירה מישהו. בוא נגיד, את מכירה מישהו, אז זה קשור גם אלייך. אוקיי, נגיד ש... אוקיי, את מכירה מישהו. אוקיי, מכירה מישהו. ויש בו דברים, כן, מסתורים. בדרך כלל, אישה, אני חושבת... את מכירה מישהו, ואת חובה שיש בו דברים מסתוריים. הטבע האנושי יותר נמשך למשהו שהוא מסתורי, והוא לא 100% שלם, אוקיי? היא לא יודעת הכל עליו, או שהוא מסתיר... כי זה מסקרן, כי יש עניין, וכו' וכו'. כי יש איזה עניין, או איזה טריגר, שהיא רוצה להגיע אליו, והיא עוד לא הגיעה, והיא רוצה לגלות אותו. אוקיי? אוקיי. אוקיי? מה עוד שהוא בלתי מושג? זה עוד, זה טריגר עוד יותר גדול. עד כאן הבנתי, אוקיי. והאמוציות של נשים הן מאוד מאוד גבוהות, והיא בעצם מתבייתת על משהו, כן, שהוא בלתי מושג, איך להשיג אותו, איך להגיע למטרה. אוקיי, אז מה? של משהו שהוא... ואז, במכלול הדברים, אם מכירה או נכנסת איתו למיטה, אוקיי? ונניח, כן, שהסקס מדהים וכל זה, ולאט לאט היא רוצה להכיר אותו ולהשיג ולראות עוד ועוד ועוד, והיא לא מוותרת. עד כאן הבנו, אז איפה השאלה? אז מה לא ברור לך בעניין? למה? לא למה. זה די עובדתי. למה היא לא מתרגמת את החולשה שלה למשהו? את החולשה הרגשית הזאת, הגבוהה, לתרגום מלא שהכל המכלול הוא לא טוב, והיא לא מתגברת על הרגש. אוקיי, הבנתי. קודם כל, מה את מגדירה כחולשה? איפה החולשה פה? החולשה זה הרצון האובססיבי להיות עם מישהו שמסקרן אותך, למרות שיש בו דברים רעים, זה בעצם בשורה התחתונה? כן. אז בואי נתחיל את השאלה מההתחלה, בואי ננסח את השאלה מדויק. את שואלת פשוט, מישהי מכירה מישהו שיש בו דברים שמושכים אותה, כאלה ואחרים, ויודעת שהוא לא עבורה, שהוא לא מתאים לה, שלא יצא להם זוגיות ביחד, שהוא לא יכול להיות אבא של הילדים שלה, ושהיא לא תתחתן איתו, היא מבינה את זה, ושהיא יודעת את זה, אבל היא בכל זאת נמשכת כמו מה שאת רוצה למה שאת רוצה, נכון? זה בעצם השאלה, נכון? זאת בעצם השאלה. את אומרת, את כאילו אומרת מעצמך, בואי נגיד ניקח אותך, את אומרת, תראה, אני בשנה האחרונה, הכרתי כמה, והם עניין אותי בהם משהו, הייתה לי אובססיה
ללכת אחריהם, כי הם סקרנו אותי וכו' וכו'. וידעתי שהם לא מתאימים לי. לא, אני לא מדברת על כמה. אחד, לא משנה אחד, לא משנה. אני סתם, אני פרגנתי לך שאמרתי כמה, מה אכפת לך? אמרתי כמה. זה לא אני, לא חשוב. לא, החברה שלך הכירה כמה, לא משנה. סתם, בעיקרון, לא בעיקרון. הרעיון את אומרת, איך יכול להיות שאני הולכת לדבר, שאני יודעת שהוא לא מתאים לי, ומתמכרת אליו, ומכניסה את עצמי לבוץ, ואני לא מתגברת על החולשה שלי, של ההתמכרות הזאת. ואף אחד מהאנשים האלה לא מצליחה לעמוד בפיתוי, ויותר גורם, ועכשיו אני אפתח את השאלה עוד פעם. זה לא רק נשים, גם דברים כאלה. מה אכפת לך? זה אותו דבר. אם תשימי לב, כשאני ניסחתי את השאלה, אז בעצם עשיתי את זה על כל בני אדם, זה כבר אותו דבר. ויותר גרוע מזה, בוא נפתח את זה, יותר גרוע מזה, אחרי שהם גם נפלו פעם אחת, ונפלו פעם שנייה ושלישית ורביעית וחמישית, הם עושים את אותו דבר עוד פעם. זאת אומרת, הם ראו מראש שזה לא מתאים להם, הם גילו מראש, הם כבר ידעו שזה לא יביא להם את האושר. אתה אומר, זה לא מתאים, זה כואב מההתחלה. רגע, שנייה, שנייה, לא, הם יכלו להעריך, לא בוודאות, לא שהוא זה. הם יהיה להם את האינסטינקטים, החושים הבריאים, שהם ידעו שזה לא יעשה אותם מאושרים. רגע, שנייה, בוא נסיים את השאלה, בוא נביא את השאלה. היא ידעה שזה לא יעשה אותם, שהיא לא תהיה מאושרת במחיצתו, אבל היה בו משהו שכל כך משך אותה, שהיא כבר קבלה את עצמה אליו, ונכנסה איתו למערכת יחסים, בשביל איזה שיגעון, למרות שהיא ידעה שזה לא יעשה אותה מאושרת. את אומרת, למה? עכשיו את אומרת, עכשיו זה המצב. עכשיו את אומרת, למה זה ככה? ההיגעון אומר, יש לו ניסיון חיים, את יודעת שזה לא מתאים לך, את יודעת שזה לא עושה אותך מאושרת. מה את הולכת אחריו? כאילו, תגדי לי ראש ו... מה הרווח? מה הרווח שלנו? רגע, זו השאלה, נכון? נכון, ניסחתי את זה נכון או פצפסתי משהו? זה יכול להיות שאפילו... השאלה אבל יבנת שיש דברים שמקייפים איתם, יש דברים שאפשר... רגע, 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 תענה לי לשאלה. תקשיב, תענה לי, מה התשובה? למה? מה זה קשור גברים שמקייפים איתם? מי שואל את שאלה ספציפית, איך יכול להיות שאתה כל בוקר קם לעבודה וחושב שאולי זה יעשה לך טוב, למרות שאתה יודע... למה אתה כל צהריים אוכל למרות שאתה יודע שאחר כך תהיה רעב ובסוף בכל מקרה תמות? זה בעצם אותו שאלה. נפה, אז אני אתן את התשובה. זה לא אותו דבר. הוא חושב שזה אותו דבר. בשבילו זה אותו דבר. לא, הכוונה היא שבן אדם נכנס למלכודת שהוא יודע שהיא לא עבורו בשביל איזה פיתוי. זה כמו נגיד שיהיה פה זנב של נחש, והנחש כאילו עושה שהוא לטעה, הוא כאילו עושה לך שהוא לטעה, ואתה בא לטרוף אותו, ואז הוא טורף אותך. עכשיו, אתה יודע מרוא, אתה יודע שזה לא בשבילך, מה אתה מכניס את האש? מה, לא ראית? עכשיו, אז קודם כל יכול להיות, עכשיו את שואלת למה זה ככה, אז קודם כל יכול להיות שיש באג במערכת. יכול להיות שבני אדם, למרות שהם נראים לעצמם חכמים, יכול להיות שהם משוגעים. יכול להיות שיש משוגע עם תואר ראשון, ויש משוגע בלי תואר ראשון. זה קודם, זה תשובה א', זה תשובה אופציונלית. יכול להיות שבעצם בני אדם זה חבורת משוגעים, שהם יכולים לבנות חלליות ולעשות מלא דברים, אבל בדברים שהכי חשובים להם, מתברר שהם לא כל כך חכמים, אפילו משוגעים. זה תשובה, זה גם אופציה, יכול להיות. עכשיו, אופציה זאת, הכוונה היא שהוא יודע מראש שזה יגרום לו נזק, והוא עושה את זה. הוא יודע מראש שזה יגרום לו נזק, והוא יודע שזה יביא לו יותר נזק מתועלת, והוא עושה את זה בכל זאת בגלל שיש לו איזה שיגעון. זה תשובה א'. עכשיו, התשובה הכי קלה זה להגיד... נכון, מחלת נפש, נכון, חולשה. כמו שאני לא יכול לעוף באוויר, כמו שאני לא יכול זה, יש לי איזה חולשה נוספת, זאת אומרת, תשובה א', אומרת, תקשיב, יש לך פגם גנטי, זה המנגנון, וזה מה יש. עכשיו אנחנו מנסים למצוא עוד תשובות נוספות. תשובות שינסו להסביר את הרציונל שבזה. אבל אי אפשר להגיד מה, אני חולת נפש, זהו, זה מה שאני. נכון, לכן אני נותן עוד תשובות. לא, אומר כאופציות, שמישהו מתנהג בצורה לא הגיונית. יש כמה אפשרויות, אחד זה להגיד, הוא פשוט לא הגיוני. שתיים, לנסות להבין מה הגיוני, ושלוש, להגיד, זה אולי גם וגם. בסדר? מבינה? אני אומר כאסטרטגיה, את רואה התנהגות לא הגיונית. עכשיו, יש כמה אפשרות. אחד, להגיד, תקשיב, הוא משוגע, מה אתה רוצה? שתיים, להגיד, הוא חכם. זה הערך העצמי של הבן אדם? אני תכף נסביר, עכשיו, בואי, הכל קשור, עכשיו תסתכלי, עכשיו בואי נדבר כזה דבר. אם לבחורה, למה היא נמשכה לבחור? כי, למה? כי הוא סיפק לעניין, כי הוא סיפק לריגוש, כי הוא מכר לה אשליה. עכשיו, אם היא לא הייתה מחפשת את האשליה, או שידה מחפשת את האשליה, אבל היא יודעת איפה במקום אחר להשיג את האשליה, היא לא הייתה הולכת אחרי הבחור. נגיד שיש שני מקומות. נגיד שיש מקום,
אני אתן לך דוגמה, נגיד, מה שהיום יש בטלוויזיה, נראה לי שזה היום, בכל בוטק, הלוקץ. כמו תמיד, מה, לא יגעת שמרמים אותך? מה, לא קלטת שזה יותר מדי? אילו מה, באמת חשבת שזה? מה, לא ידעת שדופקים אותך? אבל מכרו לך אשליה. כי הפנטזיה שאולי תתאשר, בשביל השלושה ימים שחשבת שאולי אתה הולך להתאשר, בשביל זה הפסדת, עכשיו את הכסף. כי שלושה ימים חיית באופוריה. עכשיו בואי נחשוב בהיגיון. יש פה דבר, בן אדם, שזה הבחורה, שהיא רואה מישהו, זה הדבר, והדבר הזה יוצר לה אשליה. היא רוצה משהו מסוים, סיפוק, ריגוש, פנטזיה, זה זה. והבן אדם הזה, מסיבה כזו או אחרת, היא מלבישה את הפנטזיה שלה עליו. היא אומרת, הוא יגשים לי את הפנטזיה שלי. עכשיו, מה בן אדם עושה? יש הרבה דברים שיכולים להגשים לך את הפנטזיה. לאיפה אתה הולך? לאיפה שיש פחות עלויות. נגיד שיש עשרה מקומות עבודה שיכולים לתת לך מסכורת את אותו מסכורת. לאיפה אתה הולך? לאיפה שהכי קל. עכשיו, מה שקורה זה שהבחורה לא מכירה דרך יותר טובה למלא את הפנטזיה שלה. זאת אומרת, היא כל כך רוצה את הפנטזיה הזאת של הריגוש, של הסקרנות, של אולי אני אגלה שהוא זה, היא כל כך רוצה את האופציה הזאת, שאומרת בשביל זה אני מוכנה, כמו נגיד בן אדם שמאבד את הבית שלו באימורים. אחרי אתה ראית שכל מי שעומד פה איבד את הבית שלו, איבד את הכסף שלו, אז מה אתה הולך? מה, לא ידעת? הרי ב-100% מבחינה סטטיסטית אתה אמור להפסיד את הכסף. למה? כי הקזינו תמיד מרוויח. ברולטה מראש יש יותר מספרים שהוא מרוויח מאשר אתה מרוויח. זאת אומרת, גם אם זה אקראי, אבל גם אם זה אקראי, אבל 51% הוא מרוויח, רואים יותר שאתה מרוויח. ואתה רואה שכולם פה שימרו יותר מדי פעמים, הפסידו. אז למה אתה נכנס? כי אתה אומר על האופציה, תן לי, תן לי לשאול. אתה אומר על האופציה שאולי אני אעשה עכשיו את המכה, ומה נעשה את המכה? אבל הפסדת כבר בשלוש פעמים האחרונות, אתה כבר נשאר לך זה הכסף האחרון. ואולי פתאום עכשיו עבר המשיח, לך תדע. ואז אתה, בשביל, אתה בעצם סובל בשביל הפנטזיה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאם לא הייתה לך פנטזיה, זאת אומרת, אם הבחורה עצמה היה לה בחיים שלה מספיק דברים שמרגשים אותה, מספקים אותה, שמאתגרים אותה, בחיים האישיים שלה מול עצמה, מול, לא יודע, מול הקריירה שלה, מול משהו, והיא לא הייתה מחפשת את הריגוש, את הזה, אז היא לא הייתה נמשכת לבן אדם. אבל מאחר שיש לה ג'וק בראש, שהיא רוצה משהו מרגש, ויכול להיות שזה לגיטימי ג'וק הזה, כי בן אדם שרוצה ריגוש, זה לא בכך. והיא לא יודעת איפה להשיג את זה. אז היא לוקחת את הסיכון, והיא כל פעם סובלת מחדש, והיא ממשיכה לקחת את הסיכון, כי אין לה אלטרנטיבה. את מבינה? אין לה אלטרנטיבה. הבן אדם בתוכו במנגנון רוצה ריגוש, רוצה להבין משהו, רוצה לפצח משהו, ושהיא קולטת בחור מסתורי וזה, היא אומרת, אני חייבת, יש פה, אולי אני פתאום אגלה שהוא אביר על הסוס הלבן, והוא רק מחופש למשהו אחר. לך תדע. ובשביל האופציה הזאת, היא כל כך רוצה את זה, שהיא כל פעם מחדש מהבן...